אפשר להתחיל? כן. הפטרה של פרשת נשוא. ויהי איש אחד מצורעה ממשפחת הדני ושמו מנוח ואשתו עקרה ולא ילדה. וירא מלאך אדוני אל האישה ויאמר אליה הננה את עקרה ולא ילדת והרית וילדת בן ועתה הישמרי נא ואל תשתי יין ושחר ואל תאכלי כל טמא כי הנך הרה ויולדת בן ומורה לא יעלה על ראשו כנזיר אלוהים יהיה הנער מן הבטן והוא יחל להושיע את ישראל מיד פלישתים. ותבוא האישה ותאמר לאישה לאמור אישה אלוהים בא אלי ומראהו כמראה מלאך האלוהים נורא מאוד ולא שאלתיהו מי זהו ואת שמו לא יגיד לי. ויאמר לי הנה חרה ויולדת בן ועתה אל תשתי יין ושחר ואל תאכלי כל טומאה כי נזיר אלוהים יהיה הנער מן הבטן עד יום מותו. ויתר מנוח אל אדוני ויאמר בי אדוני איש האלוהים אשר שלחת יבוא נעוד אלינו ויורנו מה נעשה לנער היולד. וישמע אלוהים בקול מנוח ויבוא מלאך האלוהים עוד אל האישה והיא יושבת בשדה ומנוח אישה אין עמה. ותמהר האישה ותרוץ ותגד לאישה ותאמר אליו הנה נראה אלי האיש אשר בא ויום אלי. ויקום וילך מנוח אחרי אשתו ויבוא אל האיש ויאמר לו אתה איש אשר דיברת אל האישה. ויאמר אני. ויאמר מנוח עתה יבוא דבריך מה יהיה משפט הנער ומעשהו. ויאמר מלאך אדוני אל מנוח מכל אשר אמרתי אל האישה תשמר מכל אשר יצא מגפן היין לא תאכל ויין ושחר אל תשת וכל טומאה אל תאכל כל אשר ציוויתיה תשמור. ויאמר מנוח אל מלאך אדוני נעצרנה אותך ונעשה לפניך גדי עזים. ויאמר מלאך אדוני אל מנוח תעצרני לא אוכל בלחמך אם תעשה עולה לאדוני תעלנה כי לא ידע מנוח כי מלאך אדוני הוא. ויאמר מנוח אל מלאך אדוני מי שמך כי יבוא דבריך וכיבדנוך. ויאמר לו מלאך אדוני למה זה תשאל שמי והוא פליט. ויקח מנוח את גדי העזים ואת המנחה ויעלה לצור לאדוני ומפליא לעשות ומנוח ואשתו רואים ויהי בעלות עליו מעל המזבח השמיימה. ויעל מלאך אדוני בלהב המזבח ומנוח ואשתו רואים ויפלו על פניהם ארצה
אלוהי הספחות, מלאך אדוני, להיראו אל מנוח ולשתו, אז ידע מנוח, כי מלאך אדוני הוא. ויאמר מנוח אל אשתו מות נמות, כי אלוהים ראינו. ותאמר לו אשתו, לו חפץ אדוני להמיתנו, לא לקח מידינו עולה ומנחה, ולא הראנו את כל אלה, וכעת לא ישמיענו כזאת. ותלד האישה בן, ותקרא את שמו שמשון, וידע לנער, ויברכהו אדוני, ותחל רוח אדוני לפעמו במחנה דן, בין צורעה ובין אשתאול גואלנו. אדוני צבאות שמו קדוש ישראל. קראתם את זה?